ועכשיו באמת להופכי של זה, בואו נלך לצד בדיוק השני, זאת אומרת, באמת הרמתם לנו להנחתה, רן, בדברים שאמרת, דיברת באמת על שני סוגי אנשים, אז עכשיו באמת נדבר על הצד השני. הצד השני יושב לפנינו פה בהתגלמותו, הצד הקריאטיבי, זה באמת כמו שתי עונות שונות של המוח, ובאמת אני חושבת, בכל רגע שאני נמצאת כאן ביום הזה, אני מבינה כמה זה נכון לתת לכם באמת את כל האופציות וההזדמנויות האלה, אז אני חושבת שייצוג מאוד מאוד טוב לפן היצירתי, קריאטיבי וניהולי מהצד השני, יוצא כאן בפאנל הבא, מה שמראה לכם, הסטודנטים שלנו, לאיזה כיוונים נוספים אתם יכולים באמת ללכת. אז אני רוצה להזמין את מנחה הפאנל, את אבי וינוגרד, שהוא ממש איש קריאטיב בכל הווייתו, הוא מרצה ופרסומאי, הוא מומחה למיתוג ולחשיבה יצירתית. איתו יעלו, אני לא אוותר על הסיפור, נכון יוסי? אז אני אספר לכם, דמיינו אותי, פלנרית במשרד פרסום, תמיר כהן, יום ראשון בבוקר, נכנסת למשרד ופוגשת את דוד תמיר, זיכרונו לברכה, אחד מגדולי הפרסומאים בכל הזמנים, ודוד מספר לי את הדבר הבא. הוא חזר מאילת, והוא אומר לי ככה, אני יושב במטוס, ודוד היה ממש סלב רציני, ואני מקבל מכתב מהקפטן, והקפטן כותב לי ככה, לדוד שלום, אני עורך דין במקצועי, תכף אני זוכרת, טייס בעיסוקי וקופירייטר בנשמתי. נסה אותי ולא תצטער. אמרנו, וואלה, טוב, קודם כל קפטן, זה כבר נראה לנו שווה, יאללה, נזמין אותו. הגיע אדון יוסי למשרד, תמיר כהן, היום JWT, אחד המשרדים הגדולים בארץ, ובאמת, ומכאן ואילך התחילה קריירה נפלאה של יוסי כאיש פרסום מהמובילים בארץ, והיום הוא באמת אחד מבחירי ענף הפרסום, מנכ״ל פרסום דרורי רואטי ברמן מקבוצת BBDO היום, וכמובן מרצה אצלנו בחוג. יוסי, בבקשה, איזה כיף שאתה כאן איתנו. וכמובן הבוגרים שלנו. אז הפעם אנחנו הולכים על אחד שהלך לצד של הלקוח, ושתיים שהלכו לצד של משרדי הפרסום. אז אנה וילשין, תקציבאית במקן אריקסון, בוגרת המחזור הראשון שלנו. ירון ליפקין, מנכ״ל ומייסד חברת FC ספורט, בוגר המחזור הראשון שלנו. ורוני זלמנוביץ', תקציבאית בראובני פרידן, בוגרת המחזור השלישי אצלנו בחוג. שלום לכולם. עולם הפרסום ועולם משרדי הפרסום נאלץ להתמודד עם תנאי שטח קשים יותר ויותר משנה לשנה. השינויים הרדיקליים של הגלובליזציה, של ענקי הפרסום שמגיעים ומשתלטים, של ריבוי ערוצי המדיה, של המדיה הדיגיטלית שמתפתחת ומתפתחת ומתרחבת ומביאה עוד פלטפורמות ועוד פלטפורמות, כל אלה יחד עם מדף מוצרים עמוס, כבד ותחרותי, גורמים לזה שהצרכן שלנו, קהל היעד שלנו, הופך להיות חכם יותר, ביקורתי יותר, יודע יותר, וחלון ההזדמנויות מצטמצם. הוא מצטמצם כי תשומת הלב מתפרסת להרבה יותר מישורים, להרבה יותר גירויים. והצרכן שלנו צריך לגרות אותו יותר ויותר ויותר, ולעבוד קשה יותר כדי להשיג את התוצאה שאנחנו רוצים. ומתוך זה, ובנוסף לכך, על רקע העובדה ששיווק מתקרב יותר ויותר הלכה למעשה למהלך הפרסומי קריאטיבי, וגם בזכות העובדה שנקודות מחירה הופכות להיות יותר ויותר וירטואליות, ופוגשות את הפרסום במקום יותר קרוב, ותהליך הפרסום הופך להיות חלק אינטגרלי ומיידי לתהליך השיווק והמחירה בפועל, כל אלה יוצרים תנאי שטח שמחייבים אותנו להתאמץ יותר, ולעשות מהלכים חדשים על מנת למשוך את תשומת ליבו של הצרכן שלנו, כלומר להפתיע, להיות חדשן, לעשות דברים שלא עשו עד כה. ולכן, כל התהליך הקריאטיבי שהוא חלק אינטגרלי מהמהלך הפרסומי, ולצורך העניין אז בוודאי שאני אגיד שהמהלך הפרסומי הוא גם השלב השיווקי וזה יחידה אחת בלתי ניתנת להפרדה ויושבת על אותו רצף,
וכשזה קורה, אז אנחנו צריכים להביא פתרונות שהם פתרונות לא מתוך בחירה או מתוך איזו אינטואיציה, אלא פתרונות שאנחנו בוחנים אותם, מדייקים אותם, יש לנו יכולת בקרה עליהם, והם לא כפופים רק להשראה או תחושות בטן כאלו או אחרות, שהיו אופייניות יותר לעולם פרסום מלפני 15, 20 ו-30 שנה, שהכל היה פשוט יותר. על הרקע הזה אני רוצה להזמין את מי שהוצג כל כך יפה על ידי מיכל, יוסי הרואתי, מבחירי ענף הפרסום בארץ, איש מוכשר, ברוך כישרונות, כן? ובוא תציג בפנינו אולי איזה פתרון או שניים שבאמת מדגימים את היכולת הזאת לעבוד בעולם משתנה, בעולם חדש, שבו צריך להביא פתרונות על רקע חלון הזדמנויות שהולך ומצטמצם. תודה אבי, אבל אני רוצה לנצל את הבמה, כמו כל פוליטיקאי אומר, זאת לא השאלה. מה שרן אמר קודם, רן ברון, א', אני מלמד פה משנת 99, זה 17 שנה, עוד בגלגולים קודמים, ואני חושב שכבר היו אולי כמה אלפים. אז מי שרוצה לעסוק בפרסום, הוא צריך להיות אינדסטרי לאבר. מי שזה לא מדבר אליו או לא בוער בו, שיעזוב, בבנק מרוויחים יותר וגם יש קביעות. פרסומאים זה גם מקצוע שלא מזדקן הכי יפה. אני נותן לכם עזרות פה, בסדר? כי תמיד באים, כשמישהו בא לעבוד אצלי, אני עושה לו קודם כל שחור, שהוא לא יגיד, אבל אמרו לי והבטיחו לי שכל היום מצלמים סרטים במפלים בברזיל. לא. יש הרבה פליירים לעשות לתוך הלילה, תאמינו לי. אז זה הרבה פחות זוהר ממה שזה נראה מבחוץ, ועדיין המון רוצים לבוא. ויש, אני תמיד שואל את עצמי, ב-20 שנה שאני בתחום, איפה כל התקציביות נעלמו, לאן הם הלכו, עברו אלפים, הם התפיידו לאנשהו, מי שרד, מי שבאמת אוהב את המקצוע, כי אפשר להרוויח יותר במקומות אחרים, אפשר להתקדם, יש קביעות, יש שירות המדינה, יש פנסיה תקציבית, יש הרבה דברים, למי שמסתכל קדימה, שיחשוב עוד פעם. זה לאנשים שנושאים את הנגיף הזה של הפרסום. אז תבדקו את עצמכם אחרי זה, אם אתם אנשים שמתאימים למדיה, או לתקציבאות, או לקריאיטיב, או לפלנינג, זה כבר בשלב הבא. העולם משתנה וכל הזמן, וכלים, והדיגיטל הכניס לנו איזה מין ערבוב, ואחרי זה בא הסלולר, שהכניס ערבוב בתוך הדיגיטל, כי הטלפון כבר נהיה איבר מעברי גופנו, ואי אפשר היום לעשות שום פעולה שיווקית, פרסומית, בלי להתייחס לזה, לאקסטנשן הזה של היד, שהוא גם הרג במידה מסוימת את הלפטופ ולא נותן לאייפדים לצמוח. הסלולר הזה הוא איתנו והוא איתנו בשביל להישאר ורק להתקדם. והיום כשאנחנו עושים קמפיינים, אנחנו תמיד חושבים איך להמשיך להפיץ אותו בדרכים הדיגיטליות. אתם רואים את זה הרבה, חפשו בגוגל, הטלוויזיה היא כלי יקר, הדיגיטל, כשהוא מתורגה טוב, הוא כלי יותר זול, ואז אומרים, נראה לכם איזה טעימה, ותלכו לשם, המגמה הזאת רק תלך ותגדל. ועדיין, אחרי שכל הכלים החדשים האלה, ויש מלא מלא ראשי תיבות, תאמינו לי, מ-A to Z, PPC ו-CPP ו-targeting ו-remarketing, ומלא מלא, מלא מלא שמות, דבר אחד לא השתנה, תדעו לכם, זה הרגשות האנושיים. מאז שקין רצח את הבל, אתם יודעים למה הוא רצח אותו דרך אגב? מקנאה, נכון? האלוהים קיבל את המנחה שלו ולא קיבל את המנחה שלו. אז הקנאה והאהבה והשנאה וכל הרגשות האלה, אלה לא השתנו. ומה שאני רוצה להגיד לכם, שפרסומאי טוב הוא פרסומאי שמתבונן. הוא רואה דברים שאחרים לא רואים, ואחרי זה מתרגמים את זה לפרסום. כשאתם יושבים בבית ורואים פרסומת או מודעה בעיתון ופתאום אומרים וואלה, זה באמת נכון, או זה מה שהיה חסר לי, או זה מה שהייתי רוצה שיהיה, סימן שצלפו בדיוק. הם ישבו על התובנה שלכם, נתנו לכם את הפתרון ואתם נפלתם בקסם הזה של השכנוע. אני אתן לכם סיפור קצר ועוד דוגמה אחת, אני לא רוצה להאריך יותר. דוגמה אחת מלפני המון שנים, אבל היא רלוונטית, ודוגמה אחת מהיום.
השנה 98 נדמה לי, אני בשלמור אבנון על מיכאי, מה שהיום הוא ה-NR, הייתי סגן מנהל קריאטיב שם, ועשינו קמפיין למרכך כביסה שהבעל הבית רצה בכלל להשמיד את המותג הזה, כי היה לו מותג מחול, של מרכך כביסה. ביקשנו סרטים, לא היה אינטרנט, ביקשנו סרטים מחול לראות, לקבל השראה, קיבלנו קלטת עם 100 סרטים, הסתכלנו נורא משעמם, הכל בד רך ונשפח והכל משי, ולא ידענו, לא התאים לנו. הלכתי, התקציבאי היה אמיר גיא, היום הוא מנכ״ל של אדלר חומסקי, הלכנו לסופרמרקט ברמת אביב, איפה שהיום הקניון, היה פעם סופרסל שמה, והסתכלנו, וישבנו על ארגז, והסתכלנו איך אנשים קונים, וראינו את הדבר הבא. אנשים רואים שאף אחד לא מסתכל, פותחים, מריחים וסוגרים, ומחזירים למקום. ואז הבנו שמרכך כביסה קונים לפי הריח ולא לפי הרכות, ועשינו את הקמפיין, הסוד הוא בניחוח, סוד סופט, לדעתי זה שורד עד היום 20 שנה, וזה מה שנקרא תובנה. ואני קורא לכם, כשאתם תעסקו בפרסום, תלכו לשטח, תעשו לקוח סמוי, תעשו, תתחזו, תעמדו בצד, תסתכלו, זה יעשה אתכם פרסומים יותר טובים. שלמה סיקסט, חברת רכב גדולה, אני מביא מוצר דווקא משעמם, כי האתגר הוא לקחת, זה לא חוכמה לצלם סרט עם בר רפאלי לאודיס. תאמינו לי, זה הדבר הכי קל בעולם. הכי קשה זה לפרסם בתי אבות ואקונומיקה ומכוניות ככה בליסינג, זה הרבה יותר קשה. ושלמה סיקסט באו אלינו, הם באמת, הם איתנו הרבה שנים, ואמרו, הליסינג הטיפולי של ההייטק וזה הולך ויורד, והפרטי לא מתרומם, תעשו לנו משהו כדי שאנשים יקנו כמו באמריקה, שאתה קונה את הרכב, כל 3 שנים מחליפים לך אותו, ויש לך איזה תשלום חודשי קבוע, וכל הזמן זה מתחדש, ואנחנו יכולים למכור את כל הרכבים. אז באנו עם תובנה שאנשים, קודם כל מה שחשוב להם, הם יודעים שכל המכוניות טובות, חשוב להם לשלם פחות. עם זה באנו ועשינו את זה, זה רק הפתרון הקריאטיבי. האוטו הזה המוצע בהחכרה, זה אותו האוטו בפחות כסף? אכן, אותו האוטו בפחות כסף. אתה צוחק עליי? אינני צוחק עליך. אותו האוטו בפחות כסף. נחמד. נחמד מאוד. רוצים אוטו חדש? תכירו את שלמה רכב חדש בכל שיטה שתבחרו. אותו אוטו פחות כסף. אז הסרט השני, הרעיון הוא שהמוכר מדבר באותו קול של הקונה. אותו דלק, אותם טיפולים, פחות כסף. אתה צוחק עליי. הוא לא צוחק עליך. אותו אוטו, אותה אחריות, אותו דלק, אותם טיפולים, פחות כסף. אהבתי. בצדק. רוצים אוטו חדש? תכירו את שלמה רכב חדש בכל שיטה שתבחרו. אותו אוטו, פחות כסף. ייכנסו עכשיו לשלמה COIL. זה רק דוגמה קלה. אנחנו המשכנו אחרי זה עם שלמה מעוז מלילה כלכלי, ועשינו עוד סדרה, אבל נגמר לי הזמן, אז אני מחזיר את המיקרופון. תודה ליוסי. ומזה אנחנו בעצם מבינים, יוסי, שמה שאנחנו עושים כשאנחנו בונים קריאיטיב מוצלח, אנחנו מנסים לצמצם את הפער בין הפנטזיה שיש לנו בראש, בין החלום שאנחנו חולמים בלילה, לכלל פתרון שבסופו של דבר יש לו צורה, צבע, צליל, מבטא, משך זמן וכדומה. וזאת היא העבודה הכי מסובכת והכי קשה. כי גם כשאנחנו חולמים בלי להיות פרסומאים, ואנחנו מתחילים לספר את החלום שלנו, הוא עדיין נשאר קצת פוגי, הוא נשאר מאורפל. איך אנחנו מתרגמים פנטזיה למשהו שבסופו של דבר יעביר כסף מארנק אחד לארנק אחר? איך אנחנו לא משאירים את התהליך היצירתי לכלל איזושהי אקראיות ומוזה ששורה עלינו? איך אנחנו הופכים את זה לשפה יומיומית שאנחנו משתמשים בה, מתפעלים אותה, שולטים בה, וגם יכולים לבקר אותה מהצד השני של המתרס? זאת היא שאלה מאוד גדולה שהופכת אותנו באמת לאנשי מקצוע, ואת זה אנחנו לומדים כאן בקריה, בקורסים השונים. ואני רוצה לעבור מכאן ישר לאנה, שהתחילה לעבוד לא מזמן
משרד הפרסום הגדול, מקאן אריקסון, אני לא רוצה להסתבך עם קבוצות פרסום אחרות, ובעצם את עזבת מקום עבודה אחר, בטוח, גדול, מבוסס, עם אפיונים אחרים, ועברת לעולם הפרסום, צללת למים העמוקים שלו, האפלוליים, שאת אולי לא יודעים מה יש בפנים, כמה מפתיע, כמה מעניין. מה בעצם, במה זה שונה? אולי תספרי לנו מה עשית קודם ב2-3 מילים, ואחר כך כיצד אפשר לאפיין ממבט של a newcomer את עולם הפרסום? מה מפנטז? מה כן נוצץ? מה כן מעניין? בואי תשאירי את זה ברמת הפנטזיה בינתיים. טוב, אז ככה חשוב לי מאוד להגיד, התחלתי לא מזמן, ואני אספר קצת מה עשיתי לפני כן. לפני כן הייתי מנהלת אגף סטודנטים במכללה מסוימת, וכמו שיוסי אמר, או שיש את החיידק הזה או שאין, הייתי הרבה זמן מנהלת אגף סטודנטים במכללה, אבל זה ככה קצת בער בי, קצת הרבה, ולקח לי המון זמן לקבל את ההחלטה, ובכל זאת הלכתי ועזבתי את המקום הבטוח הזה, שבעצם התעסק בשירות ותפעול, וחיברתי אותו לעולם הפרסום. נורא רציתי להגיע לעולם הזה, לראות אותו, לחוות אותו, זה עולם ענק, הוא לא נגמר. יש בו ידע ויש בו כל מיני דברים שפשוט נורא קשה אפילו לתאר אותם, כן, אני גם חדשה, אז אני עוד לא יודעת את כולם. אבל היה לי מאוד חשוב לחבר בין כל הדברים שאני עשיתי עד עכשיו, לבין מה שיש לעולם פרסום להציע. ובחרתי להיות תקציבאית, אני די בהתחלה, אבל זה משהו שמחבר גם בין השירות, דברים שהתעסקתי בהם, לעולם הפרסום, ו... עד עכשיו אני רק לומדת ומופתעת כל יום. תודה רבה ושיהיה בהצלחה. ואיפה את רואה את עצמך עוד 5 שנים? וואו. באמת, זה חשיבה גדולה, אבל אני רואה את עצמי בעולם הפרסום חד משמעית. זה, כבר הגעתי למסקנה הזאת, אני... אוקיי. בעולם הפרסום, ואני חושבת שבתחום אסטרטגיה של עולם הפרסום, ומשם ממשיכה הלאה. תודה ושוב בהצלחה, ומפה אנחנו עוברים אליך. ירון, שמתעסק בתחום דינמי, פיזי, ספורט, דואג לקדם ספורט באמצעים פרסומיים כאלו ואחרים. וכמו שאנחנו יודעים, התחום הזה הוא לא עתיר ממון, משני צידי המתרס. בוודאי ובוודאי שגם כשמדובר על פרסום. ובכל זאת, אתה שהקמת חברת פרסום שמתעסקת בקידום של ספורט באמצעות פרסום ואמצעים אחרים שמיד תספר לנו, הצלחת כן לייצר באז או איזשהו הישג שכיוונת אליו במהלך פרסומי שאני ארצה שתספר לנו עליו. ברשותכם, אני רוצה קצת ללכת אחורה לשבוע הראשון של התואר שלי. אני, לפני התואר, היה לי הרבה מאוד ניסיון בניהול של עמודי פייסבוק לחברות. ובדיוק בשבוע הראשון של התואר קיבלתי פנייה מבחורה שהיא הייתה אז מנהלת השיווק של חברת 888, שזו חברה שמנהלת אתרי הימורים בכל העולם, חברה שיש לה גם הרבה מאוד מותגים, ככה שמאוד מאוד התרגשתי. אבל אני לא אשקר, שקשקתי. זאת אומרת, עד אותו שלב לא היה לי ניסיון מעבר להעלות פוסט פה ושם, לא ידעתי בדיוק מה אני עושה, והתקשרתי למיכל. דבר ראשון שהיא עשתה, היא העלתה על הקו את אופר עובד ואת איתי צמיר, עם מישהו, אם אתם כבר מכירים, שני מרצים תותחים. והם עשו מעין קבינט, שהשורה התחתונה הייתה, ירון, אין חשש, אנחנו איתך, קודם כל תגיד כן, ונשבור את הראש משם. משם זה רק הלך וצמח, אז תודה מיכל על זה. אחרי 888 קיבלתי פנייה מחבר שפיתח אפליקציה, והוא קיבל זיכיון על הזכויות שימוש בשמות ובלוגויים של נבחרת ישראל בכדורגל. בעצם עשה מעין, אם אתם מכירים, סוג של פנטזי ליג, שאתה בוחר את השחקנים ומקבל ניקודים, זוכה בפרסים. וכל שנה שעברה אני הייתי מנהל השיווק של האפליקציה הרשמית של הנבחרת, היה מאוד מאוד מרתק. אבל מה שבאמת הפקתי מזה, זה בעצם קשרים. התחברתי להרבה מאוד אנשים חזקים בכדורגל הישראלי, בכלל בספורט,
אני רוצה גם לחשוב שהם התרשמו ממני לטובה, כי בעצם עברה שנה. ראיתי איזשהו סרטון ביוטיוב, משהו מגניב של חבר'ה משחקים בשולחן סנוקר של 7 מטר גודל, ואמרתי, וואו, אני צריך אחד כזה בשביל עצמי. ואחרי שיצרתי אחד בשביל עצמי, פתאום יצרתי עוד אחד. ואז יצרתי משחק אחר לגמרי, שזה באולינג כדורגל. ואז אחרי זה היה לי את הטניס כדורגל ואת הכדורסל רגל, ובעצם לקחתי את עולם הכדורגל שאני חולה עליו, ופיתחתי את מה שאני קורא לו חוויית הפוטבול קונספט, שהיום החברה נקראת FC ספורט, ועבר קצת זמן, ופגשתי חבר שהוא קצין התקשורת של ההתאחדות לכדורגל. פשוט ישבתי איתו לקפה, אמרתי לו, אחי, זה המוצר שלי, מה אני עושה איתו? וזה לפעמים, כמו שאומרים, תזמון זה עניין של טיימינג, אז הוא אמר לי, תשמע, עוד חודש יש משחק מול איטליה. אנחנו מחפשים עכשיו לעשות איזושהי פעילות שיווקית, ככה עם האוהדים והשחקנים, זה יכול להיות מגניב. ולא ידעתי בזמנו, אבל עבר חודש, והנה אימון פתוח, נבחרת ישראל, משחקים במוצרים שלי. אם לא אכפת לכם, אני אשמח להציג את הסרטון ככה, שזה... אז רק לציין, זה הוצג במשחק מול איטליה בסמי עופר, מול 30,000 צופים. זה גם היה אחרי זה כמה משחקים של הנבחרת הצעירה שהם הקרינו את זה, והכי חשוב, הדבר הזה הגיע לפייסבוק של ההתאחדות לכדורגל, שזה עמוד עם 73,000 עוקבים, קיבל המון המון חשיפה, ומה שיפה זה בעצם לא עלה לי שקל. תודה רבה, ובואו נראה איך העסק הזה מתקדם ואיך זה בא לידי ביטוי אולי בתחומי ספורט אחרים. בואו נראה איך זה מתקדם בתחומי ספורט אחרים, ואולי לא רק בתחומי ספורט אחרים, איך מייצרים את הדיאלוג הזה שפורץ הרבה מעבר לכמה שהשקעת זה מה שקיבלת ביחס ישר, שכל כך אופייני למדיה הדיגיטלית, שמאפשרת דרך רשתות חברתיות, אפליקציות וכל מערך שהוא דיגיטלי, להגיע להישגים מאוד גדולים שהם לא פועל יוצא של כמה כסף השקענו על מנת להשיג תוצאה. ופה הגדולה והיופי של כל הפלטפורמות החדשות האלה, שאנחנו יודעים כיצד הן מתחילות, אבל אנחנו לא יודעים איך זה יסתיים, או איך זה ימשיך עוד שנה, שנתיים או שלוש מהיום. ונמצאת איתנו כאן רוני, זלמנוביץ', שהיא בוגרת המחזור השלישי של החוג שלנו, והיא היום עובדת כתקציבאית בראובני פרידן, והייתה שותפה לפרויקט חברתי מעניין וחשוב של אחת מתשע, ואת הפרויקט הזה עשתה בדיאלוג מאוד צמוד עם מנהלת שיווק של המוצר, עם הלקוח, והייתי רוצה לשמוע ממך על מערכת היחסים הזאת וכיצד יצרתם איזשהו סוג של שיתוף פעולה שהניב באמת 1+1=3 וגרם להצלחת ותרם להצלחת הקמפיין. היי, שלום לכולם, קצת צרודה, אני מדלקת בגרון. ככה, אני תקציבאית כמעט חצי שנה, אם לא יותר.
בראובני פרידן, תקציבית של 3 לקוחות. הגדול ביותר זה חברת התקשורת הוט, אני חולקת את זה עם עוד חברה שלמדה איתי בתואר, את התקציב, כי הוא מאוד מאוד גדול. יש לי את מנור המבטחים, שהיא סוג של חברת השקעות, ויש לי ללב את אחת מתשע. אחת מתשע היא עמותה שקוראת לנשים בגיל, החל מגיל 30, לגשת ולהיבדק לסרטן השד. חודש אוקטובר היה חודש המודעות לסרטן השד, וככה מאוגוסט, אפילו לפני, מיולי בערך, התחלנו לעבוד על הקמפיין. לאחת מתשע יש מנהלת שיווק חדשה, שחלמה שהקמפיין יצליח, והיא באה מתחום אחר, והיה לה איזשהו חלום שבאמת זה יצליח, ואני רק אסביר שעמותות במשרדי פרסום הן סוג של פרו בונו. פרו בונו זה, זה לא תקציב שהעמותה משלמת למשרד, זה תקציב שהעמותה רוכשת נטו פר המדיה, בלי איזשהו תשלום למשרד על השירות. זה תקציב שהוא, זה תקציבים שהם בדרך כלל למשרדים הם הדרך של הקריאטיב לפרוח, כי אין הגבלה תקציבית. וזה הדרך של משרדים לקבל פרסים על קריאטיב מגניב ומוצלח. וזה הדרך של המשרדים גם לקחת איזשהו משהו מאוד מאוד ערכי, לעומת כל העולם שבדרך כלל אנחנו עסוקים כל היום בלנסות למכור יותר, להביא יותר לקוחות, זאת אומרת, זה העולם. אז הלקוחה באה מהצד ההוא של איזשהו תחום שהוא אחר, והוא פחות ערכי. והיה לה חלום להצליח, וחלום שבאמת, איך אנחנו באמת יודעים לעשות את זה? והצענו כמה הצעות, ונלקחו שתי הצעות, והלכנו במקביל על קמפיין אונליין וקמפיין אופליין. אופליין זה טלוויזיה, ואונליין זה כל הדיגיטל. אז בקמפיין אונליין עשינו סביב כמו לידרס, ופנינו להמון, ביחד עם חברת היחד של העמותה, פנינו לסלאפס, שאלו תמונה שלהם עם בלון של מסטיק ורוד, חילקנו את המסטיקים האלה סביב המסר שלא יתפוצץ לך בפנים, זאת אומרת, קשי להיבדק כדי שלא יתפוצץ לך בפנים. וזה גרף תגובות ושיח ואנגייג'מנט והרבה מאוד שיח תקשורתי סביב הדבר הזה. היינו בגיא פינס, היינו בלילה כלכלי איזה יום אחד, זה גרף תגובות מאוד מאוד טובות באתרים מסוג אייס, מזבלה וכל האתרים שעוסקים בפרסום. ובמקביל עשינו קמפיין אופליין, שהוא קמפיין טלוויזיה, שזה חלוק דעות של הפמיניסטיות ולא הפמיניסטיות. אני רואה בזה משהו מאוד ערכי, היו תגובות גם רעות, זה גם חלק מהתפקיד להתמודד עם תגובות אחרות. ועשינו איזושהי הגבלה של פירות וירקות, שתמיד ממששים אותם לפני שבודקים, זאת אומרת, אם הולכים לסופר, אז עושים ככה, הגווניה לבדוק שהיא טובה. ואז הראינו המון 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 סוגים של פירות, נתנו את התיאור שלהם שהגווניות הן רכות, ותפוזים הם גדולים, ושקוליות הן מאוד יותר גדולים, יותר גדולות. ואמרנו, אם אותם את תמיד בודקת, למה את שלך את מוותרת? והמטרה היא אותה מטרה, לגרום לנשים שעברו את גיל 30 לגשת ולהיבדק. הקמפיין הזה, במקביל לאופליין של טלוויזיה, היה מלווה גם בקמפיין שילוט חוצות, שאני מתארת שמישהו היה באזור מרכז רעה, זה היה בעיקר באזור מרכז. זה גרם תגובות חלוקות דעות, זאת אומרת, הדיגיטל מאוד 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 הצליח, הטלוויזיה מאוד הצליח מבחינתנו ומבחינת הלקוחה. יש באמת המון שיח על באמת לגשת להיבדק, זה העביר את המסר, המטרה הושגה, היו תגובות פחות טובות של כל מיני גופי נשים כאלה ואחרות, וזה גם חלק מהתפקיד. דבר אחרון שחשוב לי להגיד, זה שלכל מי שרוצה או רוצה, זה בסדר להיות גם תקציבאי, ויש אצלנו גם הרבה. צריך להבין שזה המון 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 שעות,
ולראות את עצמך, כן, זה באמת הרבה שעות, לפעמים מ-9 עד 9, לפעמים מ-9 עד 12, לפעמים גם מ-9 עד 6. אבל בסופו של יום אתה רואה תוצאות, והתוצאות, אם הן פרסומות בטלוויזיה, ובין אם זה קמפיין, ובין אם זה נשים שהלכו להיבדק, ובין אם זה רכבים שנמכרו, טוב, זה פשוט שווה את זה. הייתי רוצה לשאול שאלה אחרונה, אולי אותך יוסי, אתה מקבל אנשים צעירים אליך למשרד, וכשמגיעים אליך ויושבים בחוץ על במסדרון, או ששולחים איזשהו תיק עבודות כזה או אחר, מהי התכונה הכי חשובה שאתה מחפש אצל מישהו שמגיע? מה אתה מצפה מהם? שאלה מצוינת, אומנות הרעיון, יש אנשים עושים את זה בסוגים שונים. אני, התכונה הכי חשובה אצלי כמעסיק, היא חיוביות. יש, העולם מתחלק לשניים, הוא דיכוטומי, ואי אפשר לעבור צד. יש אנשים חיוביים, יש אנשים שליליים. הבן אדם השלילי יסביר לך למה אי אפשר לעשות את זה, והבן אדם החיובי יגיד לך, בוא נראה איך אפשר לעשות את זה. אנשים שליליים הם רעילים, תתרחקו מהם כחברים, תתרחקו מהם כעובדים. תתרחקו מהם גם כבוסים, בסדר? תתרחקו מהם, תלכו לחיובי. זה סינון אחד, מי שלא עובר את זה אף, לא משנה כמה מוכשר הוא יהיה. התכונה, כי אומרים, hire for attitude and train for skill. תזכור בן אדם על הגישה שלו ותאמן אותו. אתה לא יכול לאמן אותו להיות חיובי, אתה יכול לאמן אותו להיות מקצוען. זה מספר אחד, ועכשיו לפי המקצועות, אנשי אסטרטגיה, אפשר לתת לה, אני בודק אותם לפי רוחב אופקים, אני עושה להם טריוויה, כי הם צריכים להיות רחבי אופקים. תקציבאים, אני בדרך כלל שואל אנשים שעבדו איתם, וגם אנשי קריאטיב שבאים תיק עבודות, אני לא קונה את זה. תיק עבודות, אנשים מרמים בתיקי עבודות, חופשי. אתה צריך לבדוק הלאה, כי לפעמים מישהו עבר במסדרון ליד, איפה שעשו עבודה טובה, והוא מביא לך את זה בתיק עבודות, אתה אומר, לא פחות מגאון, ואז מסתבר שהוא היה נערת מים בכלל בסט. אז צריך לבדוק הלאה, אבל העיקר זה הגישה. כמה בסיסי, כמה נכון, תודה רבה. והייתי רוצה לסיים את הפאנל הזה עם איזושהי מחשבה קטנה, איזשהו חלום קטן שלי. אל תפסיקו לחלום. ועולם הפרסום מאפשר לנו לחלום. עולם הפרסום בורא לנו פנטזיות עם כל לקוח חדש. כל בריף שמתיישב לנו על השולחן, כל לקוח חדש הוא עולם תוכן אחר. הוא אוסף חדש של בעיות, קהלי יעד שונים, מטלות אחרות לגמרי, וכל אחד הוא בסיס לסיפור חדש שאנחנו מספרים, לרומן חדש, להתאהבות חדשה מול קהל יעד חדש, מול מותגים חדשים. תאהבו את מה שאתם עושים, תחלמו, ואני משער שפה תלמדו לצמצם את הפער בין החלומות לבין המימוש המקצועי שלהם. בהצלחה לכולם.